אתמול הגיע אליי בחור שממש ממש רוצה להתחיל ייעוץ עסקי. האמת שהוא עוקב אחרי כבר שנה וחצי, והוא קיבל החלטה שהוא רוצה לעשות שינוי בחייו. הוא אמנם מרוויח בין 35 אלף שקלים ל-50 אלף שקלים בחודש, אבל הוא הבין שאין לו חיים, הוא הבין שאין לו עסק, הוא הבין שהוא חייב לצמוח לשלב הבא, הוא הבין שזה לא עובד כמו שזה עכשיו. אז מה מנע ממנו להתחיל ייעוץ עסקי? ופה מתחיל השיעור היומי שלנו. הוא נמצא בתהליך מאוד מאוד מסובך בזוגיות שלו, סוג של גירושים, ואני יכול להגיד לכם שמה שהוא עושה זה את אחת הטעויות החמורות ביותר שאפשר לעשות. הוא שם את הבעיה מעליו, ואני אסביר למה הכוונה. הוא החליט שהוא רוצה לעשות מהלך, ואז הוא אמר, כן, אבל עד שאני לא אסדר את הבעיה שיש לי בזוגיות שלי, אני לא אעשה את המהלך שאני רוצה לעשות. אמרתי לו, רגע, אבל אתה אומר שאתה נמצא בסוג של תהליך גירושים שכזה, אז איך זה קשור לעסק שלך? אז הוא אומר, אתה יודע איך זה, הכל משפיע אחד על השני. ואמרתי לו, אני מסכים איתך, למעשה כשלי לא טוב בעסק, אז גם לא טוב לי בזוגיות, וכשלא טוב לי בזוגיות, באותו יום לא טוב לי בעסק, כי הכל הולך ביחד, זה כמו מלא מלא מעגלים שמסתובבים אחד סביב השני, ואם אחד מהם קצת זז, הוא מזיז את כולם ביחד, ושום דבר לא מנגן כמו שצריך. אז הוא אומר לי, נכון, בדיוק כך, הסברת את זה מעולה, זו בדיוק הסיבה שאני לא יכול להתחיל כרגע ייעוץ עסקי, כי הבת זוג שלי שרוצה להיפרד כרגע עושה לי כל כך הרבה בלגן וכל כך הרבה רע, שהראש שלי פשוט לא פה. אז היה לי קל מאוד להסכים איתו, אבל אז עשיתי שינוי אחד קטן, שאומר לי, אלעד, רק בשביל זה היה שווה לי את כל הפגישה הזאת, עזוב את מה שאתה יכול לעזור לי בעסק, עשית לי את היום. הסברתי לו שברגע שאנחנו הופכים את הבעיה הזאת להיות מה שעוצר אותנו בחיים, שמנו אותם מעלינו. זאת אומרת, נתנו לסדר חשיבות כל כך גבוה, שבעצם הבעיה היא גורם עלינו ואנחנו התוצאה שלה. משמע, אנחנו לא יכולים לעשות שום דבר עד שלא נפתור את אותה בעיה. מה שבעצם קורה זה שאנחנו מעניקים לאותה בעיה את הכוח ואת המעמד להשפיע על החיים שלנו, ולמעשה באותו רגע את כל השאר אנחנו דוחים. כשבעצם המהלך הנכון הוא לקחת ולראות מה חשוב לנו בחיים, להמשיך ולקדם אותו ולהפוך את הבעיה להיות בסדר משני בעל חשיבות נמוכה יותר, מה שמאפשר לנו להיות גורם. עכשיו בוא ניקח את הדוגמה הזאת למשהו יותר מוחשי ופחות רוחני למי שמאיתנו שצריך את זה. בוא נגיד שעכשיו הוא באמת התחיל לקדם את העסק שלו, וזה בכלל לא משנה אם סקסס לבד, עם חברת ייעוץ אחרת, העיקר הוא דואג לעצמו. ופתאום העסק שלו מתחיל לגדול, ומתחיל להיות לא טוב, והוא מתחיל להיות הרבה יותר מאושר, ומלא אנרגיה, והוא גם מביא עובדים, והוא יותר פנוי, מה שעד לפני רגע לא היה לו בחיים. מה נראה לכם יהיה לו באותו זמן במאבק שלו בגירושים? הוא ירגיש הרבה יותר אנרגטי, הרבה יותר בעל מוטיבציה, הרבה יותר יכול להתמודד עם הבעיות שמעיבות עליו בקשר הזה, במקום מה שנקרא להתקפל פנימה ולהגיד, וואו, אני לא יכול לעשות שום דבר עד שאני לא פותר את זה. וזה רק הוא נותן את המעמד ואת הכוח לבעיה. במקום לתת לבעיה את המעמד ואת הכוח ואת העצימות להיות גורם עליך ולדכא את כל שאר הדברים שקורים בחיים שלך, בואו תהפכו את הגלגל, תגידו, החיים שלי ממשיכים, אני מצליח ומנצח לעשות את כל הדברים האלה בחיים שלי, ואני לא נותן לבעיות האלה לעצור אותי. אחר כך אני אטפל בבעיות האלה, כי זה עוד אחד מהדברים שיש לי בחיים שלי. ובואו נגדיר רגע מה זה בעיה. בעיה זה משהו שמטריד את האדם, זו ההגדרה של בעיה. אם אני יכול להיות גורם על זה, ואני מבין מה אני יכול לעשות כדי לטפל בזה, ואני מכין מערכת צעדים איך אני הולך לטפל בזה, זה כבר לא בעיה. בשביל למצוא פתרונות אתם צריכים להיות במקום גבוה, ובשביל להיות במקום גבוה אתם צריכים להיות במקום של עשייה, ובשביל לעשות את זה אל תיתנו תוקף כל כך גדול לבעיות ואתם תנצחו. מצטער שזה היה כך איזה שיעור מאוד מאוד רוחני, תגידו לי אם יותר התחברתם או פחות התחברתם, או אם זה עזר לכם, כי זה בדיוק הסיבה שאני עושה לכם שיעורים יומיים. מקווה מאוד שעזרתי לכמה מכם להוריד את הבעיות למקום חשיבות יותר נמוך ולפרוח ולסגשג, ואז תוכלו מכאן לטפל הרבה יותר טוב בבעיות שלכם. אנחנו נתראה, איך לא, משהו ראש של מחר. ביי ביי.